שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנית ורשום לבית חב"ד וירטואלי. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה בעצם התוועדות של ערב שבת מבורכים, וחוץ מזה שזה ערב שבת מבורכים, זה גם ערב שבת פרשת יתרו. ובפרשה הקודמת אז כתוב בתורה, כתוב בתורה שבני ישראל הם עברו את הים, ובפרשה שלנו, אז בפרשה שלנו מסופר על יתרו. שבעצם יתרו הוא היה הוא היה חמיב של משה רבינו, והוא הגיע לבקר אותו. למה בעצם יתרו הגיע לבקר את משה רבינו? ועוד הוא הגיע למדבר, שבמדבר אין כלום בעצם, אז למה הוא הגיע? אז התורה היא ממשיכה ואומרת שהוא הגיע למשה רבינו אחרי שהוא שמע על כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בקריעת ים סוף וכולו. אז הוא הגיע, ואמר למשה עם השופטים, ובעצם אמר לו, אתה הרי שופט כל היום את העם כאן במדבר בחום, וזה קשה, אז אתה תלך ותמנה שרים שהם יהיו הדיינים במישהו כאן במדבר, ותמנה שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרים ושרי עשרות כאן במדבר, הם בעצם יהיו השופטים. אבל אם הם לא מצליחים,
אז אתה תלך אם גם הם לא מצליחים, אז אתה תלך אז הם יביאו לך את הבעיה ואתה תפתור אותה. וגם את הבית הזאת לסבת מבורכים אדר, שבעצם בחודש אדר את פורים ואת כל הנס של פורים. וגם בפרשה שלנו זה עשרת הדיברות, ונגמור את ההתוועדות המיוחדת שלנו, התוועדות ערב שבת פרשת בצלח, התוועדות ערב שבת פרשת יתרו, בתקווה הגדולה שתכף מיד ממין עוד אפילו לפני שבת נתקל להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף מיד ממין. אמן. לחיים ולברוכות.